ככה אני מתרגשת שדני חוזר, סדר לו פה את הדברים. אך טוב. יפי. סודר. קבלת פנים נעימה. ממש מתרגשת. שלום לכם מכביסטים יקרים, פלס ברייק השבוע בסימן הצעירים של מכבי. נפתח עם דני אבדיה. 63 צעירים מכל העולם נבחרו בקפידה למחנה כדורסל ללא גבולות של ה-NBA, שנערך בשבוע אולסטאר בשרלוט. בסיומם של 3 ימי אימון מפרכים, נבחר דני אבדיה ממכבי תל אביב לשחקן המצטיין במחנה כולו. כמה נחת. ביום שלישי האחרון הוא חזר ארצה עייף, אך מרוצה. שבוע מטורף, עברתי חוויה, עוד חוויה בדרך, חוויה שבאמת אני אזכור אותה לדעתי לכל החיים. הכרתי המון חברים חדשים, מאמנים מהשורה הראשונה בעולם, ובאמת היה תענוג להיות בשבוע אולסטאר ובכלל להתאמן בעולם שלהם. אישית אותה רמני קודם כל לדעת גם להסתגל למשחק אחר, הכרתי הרבה שחקנים חדשים וסגנונות שלא ראיתי כל כך בעבר. אני חושב שזה עזר לי להסתגל. אני יודע שאני אמשיך לעבוד קשה כמו שעבדתי עד עכשיו, ואני חושב שזה נותן לי מוטיבציה אדירה להמשך הדרך. בינתיים אני חושב על יותר להתקדם בקבוצה שלי במכבי ולשחק בנבחרת. לגבי NBA, שזה יגיע, אנחנו כבר נראה. נראה אימון כדורסל אישי עם דני אבדיה, קסם של בחור עם ים של כישרון. זה כבר ברור לכולנו. הצטרפנו לאחראי על מחלקת הסקאוט ופיתוח השחקנים, אבי אבן, שגרם הכישרון הצעיר להזיע. וכן עמית, גם את בסרטון. Probably somewhere chilling in the club. Like ring, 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 there goes the phone call. Don't know what they expect, but I know I'm on call. She didn't know my friends, they probably calling by some ends. Like, you can make this, my nigga, you can win. I'm usually not the one to play, I ain't gonna pretend. I'm usually all ears, even though it might depend. Cause knowing these brothers, they probably talking about some brother. Like hog tying a sister, or kidnapping a mother. While pistol whipping the bro. Smoking on weed, sipping on lean. About to hit a lick, you never know what's going on with the homies. Yeah, I'm rolling with the homies. Yeah, all the homies in the lab. Little homies, they don't know how to act. Unless it's activists and they could. They probably somewhere chilling in the club. With the homies, with the homies. השבוע התוכנית היא בסימן צעירים, אז קבלו את דורי סער, הפורוורד שעלה ממש לאחרונה מקבוצת הנוער לקבוצת הבוגרים. הוא כבר הספיק לקבל דקות ראשונות בשני משחקי הליגה האחרונים, ואפילו התכבד בנקודות ראשונות בליגת העל בהיכל מנור המבטחים. דורי סער, תזכרו את השם. החילוף במכבי פוס תל אביב, הופעת בכורה כאן, במשחק הבית של מכבי בהיכל מנור, דורי. First, I'd like to start off and say it was a great game. My man Dory scored a nice 3-point shot. התרגשות גדולה, אף פעם לא חוויתי שכל כך הרבה אנשים עומדים וקוראים לי בשם ומתרגשים שאני עולה למגרש. והיה כבוד גדול והתרגשות גדולה. הם מכבדים אותי מאוד, הם מפרגנים לי, הם מבחנים אותי על המגרש ונותנים לי
כל מיני טיפים כאלה, מכבדים אותי ומתנהגים יפה מאוד. אני חושב שאני יכול ללמוד המון מהחברים של המגרש. הם עברו הרבה מאוד דברים שיכולים לשפר אותי ולתת לי ככה פוש והתקדמות. זהו, עד כאן פאסט ברייק, חג פורים מתקרב, וזה ברור שאתם הולכים להתחפש לאחד מהשחקנים של מכבי. התלבושות הרשמיות מחכות לכם בחנות המועדון, ואפילו צילמנו סרטון פרסומת לקראת המאורע. ניפרד על רקע קטעים שלא כדאי לכם לפספס. אקרופוליס, מיקנוס, סופלאקי, הארי, סוץ, הארי, קריפ, הארי, מיקנוס, הארי, יורו, אתנס, הארי. Got it. Acropolis. Zeus. Musar. Got it. Athens. Mount Olympus. Got it. Acropolis. Athens. Got my contacts in it. I gotta keep it from here, bro. Got it. Suit the ball.